משפחת שאולוף, צהריים טובים כאן הקדוש, בשם השם נעשה ונצליח. קדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן, בכל הברכות שבתורה, ובכל מילי דמנתיו, אמן ואמן. שיש שזה הפעם הראשונה שאני עושה שיעור ככה בצהרי היום, אבל בעקבות הנסיבות שזה גם המשתה של פורים, וגם השמחה של המשפחה, אז התבקשתי להגיע האמת שלא מכזה רחוק, אבל השתבח שם הולד שאני לא בפעם הראשונה עם המשפחה היקרה, ואם יורשה לי אני אגיד שבפעם האחרונה שהייתי, אז השתבח שם הולד ששמעתי וככה גם אמרו לי וככה גם הפצנו את זה אחרי זה, שמהשיעור הזה יצא הרבה שלום ונחת רוח בין כל המשפחה, השתבח שם הולד, שהאחים ביניהם עשו שלום. אני חושב שזה זמן שהוא מצוין להרבות שלום בכל הזמן הזה, שזה היה ממש לפני יום כיפור, נכון? אם אני לא טועה, לפני ראש השנה. ואמרתי לך שזו המתנה הכי טובה שהשם יכול לשלוח לי, שממש לפני ראש השנה עשינו את אני לא עשיתי, אני רק באתי ודיברתי את הדברי תורה, שבתוך הדברי תורה יש את הדבר הכי חשוב, שלשם יתברך שזה נקרא שלום. שהשם של השם זה נקרא שלום, וזה אני חושב הזמן הכי הרבה נכון וטוב להרבות שלום, אחווה ורעות בין כל המשפחות. אני תמיד ככה אומר, לפני שאתה הולך ועושה שלום בין כולם, לבין השכנים, לבין האנשים ברחוב, או שאתה מדבר איתי על אלה מהדגלים, אני אומר, תעשה שלום עם האנשים הכי קרובים אליך בבית, שזה האחים והאחיות, הגיסים והגיסות, בין הילדים שלך, בינך לבין אשתך. אני מאמין שבתוך זה יבוא השלום, וזה השמחה הכי גדולה של השם יתברך, שהמשנה אומרת במסכת עוקצין. המשנה האחרונה אומרת, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה לישראל, אלא השלום. שנאמר, אדוני אז למו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. שמי שרוצה ברכה הכי גדולה בעולם, שכמה שיותר ירבה שלום, לעשות שלום, והשם יברך אותו תמיד שיהיה לו הכי הרבה שלום. וזה מה שהכי הרבה צריך להרבות, במיוחד בחג הזה, בחג הפורים, שהיום אני אגע בפורים, למרות שהשיעור הזה הוא יעלה אחרי פורים, אבל אני חושב שיש איזה נושא אחד ביהדות שהוא חשוב מאוד, אולי אחד החשובים, הוא מקודש מאוד, יש הרבה אנשים שלפעמים לא מתייחסים אליו, לא משנה אם זה בן אדם שהוא שומר תורה ומצוות או לא שומר תורה ומצוות. הנושא הזה זה אחד הנושאים שהם ברומו של עולם, בדרך כלל כל הנושאים שאני מדבר עליהם הם נושאים שהם חשובים ביותר, אבל הנושא שאני הולך היום לדבר עליו, ידע לך, אם אין לך את הדבר הזה, את המידה הזאת, בין אם אתה חושב שאתה קרוב להשם, בין אם אתה חושב שאתה רחוק מהשם, אין בהליכות שלך, אין במצוות שלך, אין ביומיום שלך, ידע לך שאם אתה לא מקיים את זה, אתה בבעיה גדולה. אומרת התורה, בפרשת כי תבוא, כי תבוא היא מפורסמת בפרשת הכללות, לא עלינו ולא אף אחד מעם ישראל. שבתורה שלנו אין כללות, יש הרבה ברכות, ויש מי שגם אמר שגם הכללות שיש בה זה גם ברכות, אבל הקדוש ברוך הוא נותן שם כמה דברים שאתה לא יכול לבוא ולהתעלם מזה ולהגיד שזה ברכות, כי זה כתוב בצורה מאוד קשה. יש שם 98 כללות בפרשה הזאתי, שהקדוש ברוך הוא אומר אותם, אבל אני לא רוצה להתייחס לכללות. אני רוצה להתייחס דווקא למה שהקדוש ברוך הוא כתב בסוף. אחת מהכללות שם, זה כתוב שם, יקחה השם בשיגעון ובעיוורון ובתימהון לבב. אתה תהיה גם בשיגעון, אתה גם תהיה בעיוורון, לאו דווקא עיוור שלא רואה כלום, אלא אתה לא תראה את הטוב, אתה תראה רק את הרע, בתימהון לבב, אתה תהיה כל הזמן בא ומחפש את האושר שאתה לא מוצא אותו, וזה קשה. ואומרת התורה, בסוף, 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 בסוף של כל הכללות, אומר השם יתברך, אתה יודע למה זה קורה לך? תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב. תדעו לכם, שאחד הדברים הכי חשובים ביהדות, שאם כבר אתה עושה איזה מצווה כלשהי, תעשו אותה שאתה שמח. כי אם עשית אותה שאתה עצוב, תכף אני אגיד מה בעל התניא אומר על זה, אם עשית אותה שאתה עצוב, אולי לא רק שלא תקבל עליה שכר, או אפילו תקבל עליה גם עונש. כי אם עשית את המצווה הזאת והיית בבאסה, ואתה בבאסה כל הזמן, ידע לך זה לא דרכו של העם היהודי.
אם אתה עושה משהו כבר, תעשה אותו בשמחה. אם אתה כבר, איך אני אמרתי לאיזה מישהו לא מזמן, את כבר שומרת שבת, נכון? אז למה בעצבים? את כבר שומרת שבת, את כבר עושה נחת רוח להשם, את כבר רוצה לקיים מצווה, תעשי אותה בכיף, תעשי אותה שעצמך. אומר הרמב״ם הקדוש, למה באים כל הקללות האלה? זה בגלל שבן אדם לא עובד את השם בשמחה. והרמב״ם אומר, בספר מורה נבוכים, אוי, כאילו הוא צועק על זה, הוא אומר אוי, אוי בהי, האומרים לרע טוב ולטוב רע, שמים חושך לאור ואור לחושך, שמים מר למתוק ומתוק למר, ועליהם נאמר עוזבים אורחות יושר ללכת בדרכי חושך. יש אנשים שאני פגשתי אותם, לא רוצה להגיד מאות, אבל עשרות לפחות, שאומרים לי, שמע הרב, זה טוב, ואתה יודע שזה רע. זה חושך, אתה אומר שזה אור. אתה לא יכול להגיד לי על משהו שהוא רע שזה עושה לך טוב. אתן לכם סתם דוגמה. עשיתי שיעור לא מזמן בראשון לציון, האמת שדווקא היה כן מזמן, אני ככה, זה בלשון שלי אומר שזה לא מזמן, אבל זה כן היה מזמן, לפני זה שנה ומשהו, שאני רגיל לבוא ולדבר על כל הנושא הזה של האנשים ש... אני לא מדבר על מי שלוקח גרס רפואי או משהו כזה, אני מדבר על אנשים שלוקחים את הירוק הזה, והם חושבים שזה עושה להם טוב. מישהו בא לי אחרי השיעור, סיפור אמיתי, זה מעשה אמיתי, מישהו בא לי אחרי השיעור, עם שני חוברות כאלה, והביא לי אותם. אמר לי, הרב, תקרא את זה, כל מה שאתה אומר בשיעורים, שזה עושה טוב, שזה לא עושה טוב, שזה עושה רע לאנשים, שזה עושה רע לאנשים, הנה, תראה מה הרפואה אומרת שזה עושה טוב. אמרתי לו, אני לא צריך את החוברות האלה. אומר לי, למה? אמרתי לו, במציאות שלי, בעיניים שלי, במציאות, אני רואה שזה עושה רע. אני לא צריך שמישהו יגיד לי שזה עושה טוב. ועל זה צועק הרמב״ם, אוי, אומרים לחושך אור ולאור חושך. איך אתה אומר לי על משהו שהוא טוב, שהוא רע? ואיך אתה אומר לי על משהו שהוא רע, שהוא טוב? תדעו לכם שאחד הדברים הכי חשובים שבן אדם צריך לקבל על עצמו בהיותו יהודי, אני אומר את זה לעצמי קודם כל, זה מידת האמת. קודם כל תהיה אמיתי עם עצמך. קודם כל אתה חייב להבין שכל המציאות שלך זה אם אתה באמת באמת אמיתי עם עצמך. אתה לא יכול להגיד על דבר שהוא רע שהוא טוב. אתה לא יכול להגיד על משהו שהוא עושה לך רע ואתה רואה שזה רע לך, שזה טוב. והכי גרוע מזה שאתה אומר לי שזה משמח אותך. תן לכם עוד דוגמה. יש מישהי שאני מכיר אותה באופן אישי, שהיא שומעת שירים של בעיקר שירים של דיכאון. והיא אומרת לי, תראה, היא קוראת לי, היא לא אומרת לי הרב, היא אומרת לי את השם שלי. אומרת לי, תראה אברהם וזה, תראה, כי אנחנו משפחה, אני גם לא אוהב שאומרים לי הרב, אבל בסדר, הכל בסדר. היא אומרת לי, תראה אברהם וזה, אבל זה עושה לי טוב. אמרתי לה, וברגע שזה נסגר, נגיד, שהרגע הזה של השירים של אהבה אמיתי, נגיד, ואת אומרת לי שזה עושה לך טוב, נגיד. ברגע שסגרת את זה, ברגע שסיימת את זה, טוב לך? היא אומרת לי, לא. מה זה עושה לך? רע. אתם יודעים מה הדבר הכי, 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 התוצאה הסופית של הדבר הזה, אם זה עושה לך טוב, לדוגמה. יצאת משיעור תורה, זה עשה לך טוב? כן. אז מה זה אומר? שיסתיים השיעור, מה הרשימו שזה ישיר בתוכך? טוב או לא? טוב. אז אם זה ישיר בתוכך טוב, זה סימן שזה היה טוב. אבל הרב, אני הולכת לקניות, אני חוזרת עם השקיות הביתה, וזה עושה לי מה? טוב. אבל זה טוב שהוא מה? רגעי. גם על זה נדבר. זה טוב שהוא רגעי. זה לא באמת ממלא אותך לגמרי. מה הדבר שיכול למלא את הבן אדם הכי טוב לגמרי? מה זה? השמחה. שבן אדם מרגיל את עצמו במידת השמחה, שום דבר לא יכול לעמוד בפניו. כלום. אבל לא עלינו שבן אדם כל הזמן בעצבות, זה יכול להביא אותו למקומות הכי רעים שיכולים להיות אי פעם בכל המקומות שיש. יכול להוביל אותו לעבירות מאוד קשות. תכף אני אגיד לכם איזה גמרה נחמדה שהכנתי את השיעור הזה, וככה אני שמחתי שאני ככה עיינתי ואני מצאתי אותה, שהבנתי באמת מה זה התורה שלנו באמת. אומרת הגמרא במסכת ברכות, בדף למד,
אביי זה אחד מגדולי ישראל, הוא ישב מול רבא. אמר לו רבא לאביי, אני רואה שאתה צוחק ושמח יותר מדי. אמר לו אביי, אני אומר לו, אני רואה שאתה שמח ואתה צוחק יותר מדי, ואתה גם מתפילין על הראש שלך. איך אתה עושה את זה? למה? כתוב, עבדו את השם בשמחה, עבדו את השם בירה וגילו בירדה. אתה לא יכול להסיח את דעתך מהתפילין, תראה איך אתה שמח ככה. אמר לו, אמר לו אביי, זה כמה ימים שהייתי חולה. כמה ימים לא הרגשתי טוב, כמה ימים לא יכולתי להניח תפילין, כי היה לי כאבי בטן והיה לי, לא יכולתי. אומר לו אביי, זה כמה ימים שהייתי חולה ולא יכולתי להניח תפילין, ועכשיו נתרפאתי ואני מניח תפילין בשמחה עכשיו. תדעו לכם שיהודי שהוא בעצבות, אין לו חשק בכלל לעסוק בתורה ובמצוות. אביי לא הניח תפילין כמה ימים. למה? היה לו חולי מעיים, ונפש עם חולי מעיים הוא לא יכול להניח תפילין. כל שצריך את בית הכיסא, אז הוא לא יכול להניח תפילין. אמר לו, עכשיו שנתרפאתי אני מניח תפילין וכולי מחייך. אומרת התורה, יהודי שהוא בעצבות, אין לו חשק לעסוק בתורה בכלל ובמצוות. בוא נראה איזה יהודי עכשיו שהוא יושב, אתה אומר לו, שומע, יש איזה מצווה של חסד, בוא נלך להעביר מפה לשם, משם לפה. אומרת התורה לו, ותדע לך שאומר הזוהר הקדוש, הדרך לגן עדן כולה היא בשמחה. הדרך שבן אדם הולך בעולם הבא לגן עדן כולה בשמחה. ואם בן אדם היה עצוב בעולם הזה, איזה שמחה? איזה שמחה יכולה להיות לאדם? איזה שמחה יכולה להיות לו? מה הוא יכול לעשות שבן אדם עכשיו נמצא בעצבות? איך הוא יהיה פעם באיזה שמחה? עכשיו אנחנו נראה. אומרת הגמרא במסכת תענית שרבי ברוקה, עוד אחד מגדולי ישראל, היה הולך בשוק יום אחד. את מי הוא פגש? שנפגוש אותו בעזרת השם כולנו, את אליהו הנביא. אמר לו, רבי, רבי ברוקה שואל את אליהו הנביא, תגיד לי, יש פה מישהו בשוק שהוא בן העולם הבא? הסתכל אליהו הנביא, אמר לו לא, אמר לו מה לא. עכשיו תקשיבו, איזה דור זה? זה דור שכולם שומרי שבת, כולם צדיקים, כולם חסידים, כולם שומרי תורה ומצוות, כולם, כולם, כולם. מסתכל אליהו הנביא ואומר לו, אף אחד פה לא הוא בן העולם הבא. אין פה אף אחד שדוחק לעולם הבא. אומרת התורה שעבר איזה יהודי אחד ואמר לו אליהו הנביא, תראו אותו, הוא בן העולם הבא. אני אמר לו, לך אליו, תשאל אותו מה הוא עושה. הוא נראה כמו גוי בכלל, בלי ציצית, בלי כלום, נעליים שחורות. אמר לו, מה אתה עושה? אמר לו, תבוא מחר, אני אגיד לך מה אני עושה. הלך אותו רבי ברוקה, הלך לאותו יהודי, אמר לו, יום למחרת, אמר לו, תגיד לי, מה אתה עושה? אמר לו, אני יושב בבית סוהר, ואני עושה הפרדה בין גברים לנשים. ואישה שיהודיה שהיא חד ושלום באו ואסרו אותה, אני בא ושופך עליה מי ורדים אדומים, כדי שיחשבו שהיא אסורה, שאי אפשר כאילו לגעת בה. כדי שחד ושלום שלא יאנסו אותם או משהו כזה. אמר לו, ומה עוד אתה עושה? אמר לו, כל פעם שיש גזרה לעם ישראל מהגויים, אני הולך ומזהיר את הרבנים, הרבנים מתפללים ועובר את הגזרה. רבי ברוקה יוצא משם, אומר לו, אליהו הנביא, אתה רואה שם עוד שתי אלה, אתה רואה אותם? הם גם יש להם חלב עולם הבא. לך תשאל אותם מה הם עושים. רואה שני אנשים, חוץ מגבותכם, ליצנים. ליצנים. אמרו לו, מה מעשיכם? אנחנו רואים בן אדם שהוא בעצבות, מבטחים אותו, מספרים לו בדיחות, מספרים לו זה, מרמים את הרוח שלו, מרמים לו את זה. נו וזהו, ותו לא, אמרו לו וזהו. אמר לו אליהו הנביא, תדע לך שני אלה מני העולם הבא. אתה יודע למה? כי הם מסמכים אנשים. אתה יודע מה זה גמילות חסדים טובה שאתה עושה עם בן אדם? שאתה רואה אותו בעצבות, שאתה רואה אותו בחוסר שמחה, ואתה מרים אותו. ואתה נותן לו לשמוח. פעם אחת שאלתי באיזה שיעור, איזה דבר יותר גדול? שראית עכשיו יהודי, כן? בעצבות, באת, עשית לו איזה ארוחה טובה, או טוסט וזה ופה ושם, או שילד קפץ לבריכה, והוא מתחיל לטבוע ואתה מציל אותו. איזה מעשה יותר גדול, זה או זה? למה? חיים. הצלת חיים, נכון? נו, אוקיי.
מה המעשה יותר גדול, אבל זה או זה? להצילת? אמרו לי את זה פעם אחת באיזה שיעור, ואז אמרתי להם, ואם השושלת שלו זה שושלת של רשעים, כמו של אגג, כמו של... כמו של אגג. שאלה, באמת שהייתי בשיעור, זה היה בקריאת עברון, והייתה שם מישהי מבוגרת בשנים שהיא ענתה לי את התשובה. אני לא האמנתי, בחיים לא ענו לי את התשובה. היא אומרת לי, הרב, להכין טוסט זה דבר יותר גדול מלי. אמרתי לה, למה את אומרת? איך הגעת למסקנה הזאת? אז היא אומרת לי, להציל את הילד, כולם היו קופצים לבריכה. אבל להכין לבחור ההוא טוסט ולשבת איתו ולדבר איתו, ולהוציא אותו מהיצבון שלו, זה לא כל אחד היה עושה. אמרתי לה, זאת התשובה. מה המעשה יותר גדול? זה של להציל אותו, כולם יודעים, כולם היו קופצים, גם בן אדם הכי רשע בישראל היה עם האייפון קופץ לתוך המים. זה, כולנו יודעים את זה. אבל לא כל אחד היה יושב ומוציא מהבן אדם ומקשיב לו ומדבר איתו ושומע אותו ומכניס בו קצת שמחה, כי השמחה מוציאה מהבן אדם את כל הדברים הרעים שיש בו. אני אומר לכם, תנסו אותי. אנשים שנמצאים בדכדוך הכי גדול של החיים שלהם, צריכים להתחיל לשמוח במה? בדברים שמשמחים אותם באמת. ואין לנו שמחה, איך אנחנו רואים עכשיו? קראנו פעם אחת במגילה, והעיר שושן נבוכה. מה זה נבוכה? בעצבות. ופעם אחת כתוב, והעיר שושן צהלה ושמחה. מה קרה באמצע? בין זה לבין זה. הייתה גזרה, צמו, היו בעצבות, אבל ברגע שבא מישהו אחד והרים אותם, הכל יצא לגמרי. ואז מה נשאר? ליהודים הייתה אורה ושמחה. מה זה אורה ושמחה? אורה, אומרת התורה אין לנו אלא תורה, שהתורה היא אורה של הבן אדם. לא על אף אחד מעם ישראל, אני עכשיו, אנחנו בלימוד, אנחנו עכשיו בהלכות אבלות. כתוב שהאבל אסור בדברי תורה. מרן שולחן ערוך כותב, שמישהו אבל על אף אחד מעם ישראל, הוא אסור בדברי תורה. למה? למה? כי התורה משמחת את הבן אדם. פיקודי אדוני ישרים, משמחי לב. פיקודי השם זה התורה. זה ההלכות שאתה לומד, זה כל האגדות שאתה לומד, זה משמח לבן אדם את הלב. אומרת התורה, מישהו אבל, שהוא בעצבות, שהוא חייב להיות שם, למה? כתוב שאת... עת לשמוח, עת להיות עצוב, יש בזה כמה עניינים, אבל יש לך תקופה שאתה חייב להיות בעצוב. למה? זה שלא על אף אחד מישראל שזה אבלות. אבל האבל אסור בדברי תורה, למה? כי התורה, חס ושלום, חס ושלום, התורה עושה טוב לבן אדם, היא מרוממת אותו. אומר אורחות צדיקים, יש שמחה גם שהיא אסורה. יש שמחה שאסור לשמוח אותה גם. איזה? כמו השמח במכשול חברו בעת שמגיע לו פגע רע מפגיע העולם הזה. ועל זה נאמר, בנפול אויביך, אל תשמח. יש בן אדם שאתה אומר לאשתך, כל קל פיג'יום, יגיע היום שלו. אומרת התורה, תדע לך, אסור לך לשמוח שליהודי אחד רע. בחיים לא, לעולם לא. אף פעם, שנאמר, בנפול אויביך, אל תשמח. אם התורה צוותה לבן אדם שנופל לאויב, אף פעם אל תשמח, בחיים. האויבים שלנו, כל האיחיה וכל האלה שיפלו עם מחשימם, כן? אבל אויביך, אומר לו, אומר למה, אורחות צדיקים, למה? אומר, עבד המשרת למלך באמונה, עבד זה אנחנו עם ישראל שמשלוחים לה, שאנחנו עובדים את השם יתברך באמונה, אסור לו להצטער בירות אנשים המורדים באדונו ומחרפים אותו. הוא מחויב להוכיחם על פניהם ולהודיע נבלותם, אבל העבד אסור לראותו שמח בקלקול. עבדים אחרים שנופלים, כולם צריכים לעבוד את השם. הוא אומר פה עוד איזה משהו שאני חייב להגיד לכם אותו עכשיו. בן אדם שהוא שרוי בעצבות, זה בן אדם שיש בו חוסר אמונה. מי שבן אדם שהוא נכנס לעצבות, זה אומר שהוא לא חי באמונה. אומרת התורה, אומרת זה דוד המלך, רבים מכאובים לרשע. והבוטח באדוני חסד יסובבנו. אומרת התורה, אפילו בן אדם רשע, שהוא לא שומר תורה ומצוות. אבל אם הוא בוטח בהשם, חסד תמיד יהיה איתו. כי אם אתה עכשיו נכנס לעצבות ולדיכאון ולחרדות קשות,
מה זה אומר? שאתה לא בוטח בהשם. אתה לא בוטח שהשם עשה לך את זה. יש ספר שנקרא שוחר טוב. זה מדרש על תהילים. והוא כותב בהקדמה, 150 מזמורים כתב אדוננו דוד. דוד המלך כתב את ספר תהילים 150 מזמורים. וכל ה-150 מזמורים האלה הוא מתחיל מזמור לדוד. נכון? מזמור שיר. כל פעם זה מתחיל בווריאציה אחרת. למנצח בן גילון מזמור שיר. כל פעם אתה רוצה מזמור. ומיד אחרי זה אתה שומע איזה דברים דוד המלך עבר. וואי. 28 שנה שאני לא יודע אם בן אדם יכול היה לעבור אותם אי פעם. הבן שלו רוצה לרצוח אותו. הבן שלו אונס את אחותו. האחים שלו רוצים לזרוק אותו. הבן שלו מורד בו במלכות. כולם נגדו, כולם רוצים לרצוח אותו. מה הוא כותב לשם? מזמור. מזמור, הגמרא שואלת אפילו, מזמור מי בא אלה? מזמור נראה לך? קינה, צריך להיות כמו חורבן. אתה יודע למה? כי דוד המלך אמר, שפתך ומשענתך הם ינחמו לי. מה זה שפתך? שפתך, המכות שאתה נותן לי, והמשענת שלי אליך זה אותו דבר בשבילי. הם ינחמו לי. כשאתה נותן לי מכות, אני יודע שאתה איתי. כשאתה נותן לי משענת אבא, אני יודע שאתה איתי. בן אדם שחי ככה, כל היום הוא יכתוב מזמורים להשם. זה קשה, אומר לכם את זה עם יד על הלב, זה לא פשוט. לא אמרתי לרגע אחד שזה פשוט. זה עבודה שלמה של החיים. אבל תדע לך, שאתה חייב להכניס בעצמך כל יום, שאלתי יום אחד את הרב עדס, את הרב עזרא עדס, שאלתי אותו פעם שאלה. אמרתי לו, הרב, איך אפשר להגיע לשמחה יומיומית? איך אתה יכול לעשות את זה? אז הוא אמר לי, כל יום בן אדם ישים לעצמו חצי שעה שירים וירקוד עם עצמו לבד. אם יכול עם המשפחה, ירקוד עם המשפחה. אם יכול לרקוד, אבל שירקוד. למה? רבי נחמן כותב שבן אדם מזיז את הגוף שלו, מניע את הגוף שלו בריקודים וממתק את הדינים שעליו. יש. מה אתה אומר? יווה. זה לפי המדע, זה לפי רבי נחמן. תקשיבו. יש קהילה בבת ים, יש קהילה בבת ים של הרב גיא ברג'יל, הם ברסלבים. הם עושים מנחה קטנה, נגיד בשעה 4, שבת יוצאת בקיץ, יוצא בסביבות 7-8, הם אוכלים קצת איזה חצי שעה, ושלוש וחצי שעות הם רק רוקדים. שאלתי את החסיד שלהם, שאלתי את החסיד שלהם שם, מישהו שאני ככה בקשר איתו, הכיר אותו גם הרבה שנים, אמרתי לו, שלוש וחצי שעות לרקוד? אתה נורמלי? מה זה? אמר לי, תקשיב. רבי נחמן כותב שמה שאפשר להשיג באמצעות השמחה, ובגלל זה אומר מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד, כי מה שבן אדם נמצא בשמחה מוחק לו את כל האבונות יותר מצומות וסיגופים שהוא לוקח על עצמו. שמעתם? לא. עוד פעם, הוא אומר לי, עוד פעם, בגלל שלא שמעת, הוא אומר לי שבן אדם נמצא בשמחה ובצחוק של מצווה, ובן אדם שמח, זה מוחק לו עוד יותר את כל האבונות מכל סיגופים וצומות שהוא ייקח על עצמו. ועל זה השם אמר מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד. ועל זה כתוב, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב. למה באים כל הכללות על האדם? כי אתה לא עובד השם בשמחה. אתה צריך... נגיד לכם משהו. דוד המלך אומר את זה, אמרתי את זה גם לברוך השבוע שדיברנו. זה ידע לך. דוד המלך כל יום היה קם בבוקר לשם והיה אומר לו ככה, יסור יסרה נהיה ולמוות לא נתנני. אבא, תודה רבה לך קודם כל שאתה מייסר אותי ואתה לא נותן לי למות. למה? אומרת הגמרא במסכת שבת, מכיוון שנעשה אדם נפטר מן העולם, מת, נעשה חופשי מן המצוות. אין לקדוש ברוך הוא שבח בו יותר. בן אדם נפטר מהעולם, נגמר הסיפור, לא יכול יותר לעשות מצוות. אומר דוד המלך, תדע לך, וזה חידוש מאוד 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 יפה. ריבונו של עולם, תודה רבה לך שאתה מייסר אותי, ואתה לא נותן לי למות. כי אם הייתי מת, לא הייתי יכול לתת לך שבח יותר אף פעם. אבל תודה רבה לך שאתה מאיר אותי כל בוקר, כי כל עוד שבן אדם חי, שישמח שהוא עוד יכול לבוא ולתקן. כי בן אדם נפטר מן העולם, נעשה חופשי
מהמצוות לגמרי. תדעו לכם שהמשתה הזה של חג הפורים, בעזרת השם שעכשיו אנחנו רק בהתחלה שלו, אפשר להגיע להשגות מאוד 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 גבוהות. כתוב שם בספרי החסידות, נראה לי שהם הביא את זה המאור והשמש, שבזמן סעודת פורים בן אדם יגזור גזרות. יגיד, השנה הזאתי, למי שלא התחתנה, אני מתחתנת. גוזרת מאת השם. למה? במקום שיש שמחה, יש מלאכים תמיד שישמעו אותך. אבל במקום שיש עצבות, במקום שיש עצבות, אין לקדוש ברוך הוא שמחה אף פעם, אף פעם גם לא תהיה לו. שואל אתכם שאלה, שאלתי את זה רק פעם אחת באיזה שיעור של אחד, בואו נראה אם תדעו לענות לי עליה. מי הם עשרת הצדיקים? ישר מכים לצחוק. מי הם הסדת? איך קוראים לך? עדי. עדי, תדעת, יום אחד שאלתי את השאלה הזאת באיזה שיעור, זה היה ביבנה, אתה זוכר? היית איתי. ומרוב הצחוק הם נתנו מכה למצלמה, הם עיפו את המצלמה. ככה היה לי טוב, מרוב שהם צחקו רק מה... הם כאן היו שם כבר שטויים, הגעתי, זה היה כבר באמצע הזה, ונתנו מכה למצלמה, הם עיפו אותה. לא משנה. מי הם עשרת הצדיקים שהובטח להם בחייהם להיכנס לגן עדן? אחת מהם שמה, קוראים לה סרח בת אשר. סרח בת אשר, זאת הנכדה של יעקב אבינו. אומרת התורה שהאחים גילו שהוא חי יוסף. ויעקב 22 שנה, מה הוא חושב שהוא? שהוא מת. עכשיו, אם נגיד לאבא שהוא כבר בן 100 פלוס, שהוא חי, מה יקרה לו? ויפוג ליבו, הוא יקבל התקף לב וימות. אז מה נעשה? אומר ספר הישר, ואומרים את זה עוד הרבה מדרשים, ששלחו את סרח בת אשר. למה? היא ידעה לנגן על מנדולינה כזאת, ככה טינג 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 טינג, ידעה לנגן. לכי תשאירי לו שעוד יוסף חי. תגידי לו, סבא עוד יוסף חי, ככה הוא... בדיוק, תעשי את ההכנה ואנחנו נבוא אליו, שלא יהיה באיזה הפתעה. אומר ספר הישר שסרח בת אשר הגיע ליעקב אבינו, ואומרת לו, אבא, סבא, אני רוצה להשאיר לך איזה משהו. אומר לה, אבל את יודעת שאני באבלות, אני לא יכול לשמוע שירים. אבא, סבא, משהו קטן וזה, אתה יודע, משהו כזה, אתה יודע, לא... ממש, שתי בתים. אבל דוד שלך מת, יוסף מת, הוא כבר זהו, אני לא שומע שירים כבר 20 שנה. סבא, שתי, נו יאללה, תשירי. יאללה, שיר לו, עוד יוסף חי, עוד יוסף חי. פתאום, נכנסה בו רוח הקודש, השכינה נכנסה בו, כי השכינה לא שרויה במקום של עצבות, וכל אותם שנים שיעקב היה עצוב, השכינה יכלה לגלות לו שיוסף חי. והיא בסוף באה וגילתה לו את זה. איך היא גילתה לו את זה? בזמן שהוא התחיל לשמוח, והתחיל לשמוע את צלילי המוזיקה של סרח בת אשר, אמר לה עוד יוסף חי. התחיל לשמוח, נכנסה בו השכינה, והוא גילה שיוסף חי באמת. אבל כל אותם שנים שהוא היה שרוי בעצבות נוראה, והוא היה בכזאת רמה שחורה, אומר רש"י, אנחנו יודעים שיצחק אבינו, אבא של יעקב, ידע שיוסף חי. ככה רש"י כותב. יצחק אמר, שכינה לא גילתה לו, ואני אגלה לו. יצחק נפטר מן העולם בידיעה שיוסף חי. והבן שלו יעקב, לא. תראו מה זה השמחה של הבן אדם. אתם יודעים כמה דרגות ברוחניות, חס ושלום, לא עלינו. בן אדם יכול להגיע שהוא לא בשמחה? כמה בן אדם יכול לרדת לרצפה עד שהתורה אומרת, נחש עפר לחמו? מה זאת אומרת? המקום הכי קשה שבן אדם יכול להגיע אליו זה האפר. שבן אדם שהוא נמצא בעצבות, הוא נכנס לחדר, הוא נועל את הדלת, הוא שם את השמיכה על הראש, הוא מדליק את המזגן, חצי רגל בחוץ, חצי רגל בפנים, שיהיה לו ככה באיזון, וזהו, עד דברו איתי, אני לא אדבר איתכם, ולהתראות. מה זה השכיבה? שכיבה זה אפר, זה למטה. ומה קורה? מה זה הנחש? הנחש, אומר הזוהר, זה הסיטרא אחרא, זה הכוחות הרעים שבעולם. עפר לחמו. זה הלחם שלו. כשבן אדם נכנס לעצבות, מה היצר הרע יודע? תכנס לעצבות, אין מצוות, אין שום דבר, אין כלום, אדם אין לו חשק, לא לתפילין, לא לבית כנסת, לא ללכת לאף מקום, לא שום דבר. כלום. אותו דבר, אומר שלמה המלך, גם שיש לבן אדם חרדות. חרדת אדם, תראו לפני כמה שנים זה כבר היה כתוב.
חרדת אדם ייתן מוקש, ובוטח באדוני יסוגב. תדע לך. כל המקומות שירד האדם שהיה בדרכו, רוב האנשים נופלים למקומות הכי חשוכים שיש. למה? חרדות, דיכאונות. אתה יכול ליפול למקומות הכי רעים שיש בעולם. אני מכיר אנשים באופן אישי גם, שברגע שהם נכנסו לחרדות, אף כדור כבר לא עזר להם יותר. למה? כי החרדה, אני מסכים, אני מסכים, ולא רק אני אומר את זה, רוב הרבנים אומרים את זה, אני מסכים שהכדור זה רק עזרה בנוסף. זה לא מרפא את הבן אדם. מה שמרפא את הבן אדם, כי החרדה זה החולי נפש, זה בנפש של האדם. ואם אתה בעצמך לא תעשה את הפעולות הרוחניות האלה כדי שתצא מזה, זה אף פעם לא יעזור אותך. לפעמים זה תוקף אותך בעבודה, לפעמים זה תוקף אותך בבית שאתה לבד, לפעמים גם לא שאתה לבד, שאתה עם אנשים ביחד. לפעמים זה אפילו יכול לתקוף אותך במקום שמח. למה? לא עבדת מספיק על הרוחניות שלך. למה? אומר הרמח"ל הקדוש, תדעו לכם שאחד הדברים, אני הולך עכשיו להגיד משהו, שאני צריך לשתות רגע קודם, משהו חשוב. אחד הדברים שמביאים את האדם לחרדות ולדיכאונות, זה בגלל הדמיונות שהוא חי בהם, נגיד את זה רק במילים שלנו, זה אחד מהדברים, זה הדמיונות שהוא חי בהם, ושהוא לא מממש את הפוטנציאל ולא מקשים את עצמו באמת. שמעתם? יש אנשים, ואני אפשט לכם את זה עכשיו, שחיים חיים של אנשים אחרים. הוא כל הזמן רואה איך מישהו אחר חי. והוא כל הזמן אומר, למה אני לא כמוהו? למה אתה לא לוקח את הילד שלך, האישה אומרת, כמו שהוא לוקח את הילד שלו, תראה איזה יופי. למה אתה לא לוקח אותי למלדיבים? גם אני רוצה להיות, תראה, פלונית נסע עם בעלה לשבועיים למלדיבים. המלדיבים זה נקודה. זה ממש לא טוב לחרון מה שהוא אומר עכשיו. להפך זה מצוין, זה מעולה. לכת צדיקים, להכן צדיקים. אני שמח שאתם צוחקים, זה טוב, זה בדיוק היה שיעור. למה אתה לא לוקח אותי כמו שאני רואה את פלונית, אני גם רוצה ללכת. אומר הרמח"ל, תדע לך, שברגע שאנשים מסתכלים על חיים של אנשים אחרים, הם חושבים שהם לא מממשים את הפוטנציאל שיש להם. למה? כי הם שואפים תמיד לשלמות, והם לא מבינים שאין שלמות. ילד יהודי נולד, ישר מה עושים לו? פגם. ישר. אישה מגיעה לגיל מסוים, מה קורה לה? פתאום נהיה בה, חד ושלום, זה נראה. פגם. למה? פתאום באמצע החודש, פגם מסוים. אין שלמות. ועכשיו שאתה מבין בעצמך שאתה לא מגיע לשלמות, אתה צריך לממש את הפוטנציאל עד אין סוף שלך. וזה לא קשור לחיים של אנשים אחרים. בגלל זה בן אדם לא מגיע לשמחה אף פעם. כי הוא כל הזמן עסוק בחיים של אנשים אחרים. למה אני אומר לאנשים, תשחררו את עצמכם מכל המקומות האלה. אתם רואים 500 סטורי ביום. אתם חושבים שזה לא יעשה לכם בלגן בראש? חושבים שזה לא ייקח אתכם למקומות אחרים? אתה כל הזמן רואה דברים שאתה לא יכול עדיין להגיע אליהם, או שזה לא הדרך שלך. אחד, זה לא אמונה, שתיים, זה לא שמחה. אתה יודע מה השמחה האמיתית? שאתה חי את החיים שלך, ואתה חי ושמח במה שקדוש ברוך הוא נתן לך, שזה הילדים המקסימים שיש פה, שזה הארבע קירות האלה. תחיה את הרגע שלך, השם ישלח לך מה? ברכה כל הזמן. כי מאדם שאין לו שמחה, אני מבטיח לכם בשם התורה, לא לו בחיים ברכה. יהיה לו הצלחה, ברכה לא תהיה לו. אתם יודעים מה ההבדל בין זה? שמיים וארץ. אני מכיר לפחות, ואני לא צורק איתכם, לפחות ארבע זמרים מצליחים ברוך השם, גם באופן אישי, אני מכיר אותם, ואני מדבר איתם. לא רק הכסף. אין להם שמחת חיים. הליצה נשאר עצוב. איך יכול להיות? כי אתה באמת לא מממש את הפוטנציאל שלך, האמיתי. ואתה תמיד רוצה מה שלא יש, ולא מה שיש לך. ואתה אף פעם לא שמח בחלק שלך. אתה יכול להשאיר מפה ולמלות קיסריות ומה שאתה רוצה.
אבל אם אתה לא מבין שהפוטנציאל שלך ומה שהשם יתברך נתן לך זה שלך, תשמח. תשמח בזה. אתה לא שמח בזה? אומר הזוהר, כל השערים בשמיים, הדלת שלהם נסגרת. זהו. לא של הפרנסה, לא של האהבה, לא של הזוגיות, לא של השלום בית, לא של כלום. כי אתה סגרת את זה בעצמך. למה אתה עסוק בנחש, אפר, לחמו? פשוט מאוד. יודע מה אתם צריכים להגיד? אתם צריכים להגיד, לא רק לי. כל שיעור תורה שאתם שומעים אותו, אתם צריכים לשמוח. כי התורה מכניסה בבן אדם הרבה הרבה אור, הרבה הרבה שמחה. הגמרא נותנת לזה גם דוגמה מאוד יפה. אני רואה שהבאתם לפה אוכל וזה. הגמרא אומרת, זה בדיוק ההבדל בין תרנגול לתרנגולת. תרנגולת ייתן לו לאכול כמה ימים, הוא הופך לך את כל הבית. הוא שובר לך את כל הבית. יום, יומיים, שלוש, הוא שובר לך את כל הבית. למה הוא חייב לאכול? התרנגולת בדיוק הפוך. לא ייתן לה לאכול יום, יומיים, שלוש, היא הולכת לפינה ומתה. אומרים חז"ל, זה בדיוק אותו הדבר כמו הגוף והנשמה. הגוף, יום, יומיים, שלוש, לא תאכל, נהיה עצבני, נהיה רותח, נהיה זה, אין אנשים את הכוס קפה שלהם, קמים בבוקר, כולם עצבנים. למה? זה הגוף. הנשמה, אתה לא תרגיש, היא פתאום תמות. אומרים חז"ל, אתה חייב לתת לנשמה את המזון הרוחני שלה. ומה זה? תורה ומצוות. נשים זה צניעות, זה תפילות, זה שבת, גברים זה לימוד תורה, זה תפילין, זה התפילות שבבית כנסת, זה השבת, זה הלימוד תורה. זה מכניס בבן אדם אור, ומהאור הזה אתה שמח. כי בלי זה אתה יכול להיות גמור. כי זה הרוחניות, זה המזון הרוחני שלך. אמר את זה פרויד, פרויד זה אחד מהפרופסורים הכי גדולים שחקרו את נפש האדם. הוא אומר שהאדם הוא בהמי, הוא בהמי. שם הוא סיים את הטרילוגיה שלו, כאילו. ככה הוא חתם את הזה שלו. האדם הוא בהמי. בא, אם זה כמדומני זה היה פרופסור אדלר, ככה אני קראתי את זה אז, במזמן זה היה, הוא אומר שהבן אדם, הוא מחפש משמעות לחיים שלו. זה לא נכון להגיד מה שפרויד אמר. אחרי זה בא עוד איזה פרופסור אחד, אמר זה לא נכון. בן אדם שואף לשלמות. אתם יודעים מה עוצר אותנו? שאנחנו תמיד שואפים לשלמות. ושאנחנו לא מגיעים בין למה שאנחנו רוצים, אנחנו נהיים עצובים. וזה מוביל אותנו לדברים הכי קשים שיש. אתה תבקש מהקדוש ברוך הוא שייתן לך שמחה קודם כל לעצמך. כי אם אתה לא תהיה שמח, כולם סביבך יהיו עצובים. ויש פה נשים, ואני שמח בזה מאוד, תדעו לכם שאנשים, מי שנשואה, מי שבעזרת השם תהיה נשואה, תדעו לכם שהדבר הכי חשוב בבית זה להכניס בבית שמחה. מי אחראית על זה? זה האישה, זה לא הגבר. מי שאחראי בבית על השמחה, זה האישה. שהגבר חוזר הביתה, בורית אשתו עם פרצוף, סליחה, אמא? זהו, נגמר, נהיה אמא. אבל שהוא חוזר, בורית אשתו מחייכת ושמחה וטובת לב, ומהירה לו היא חייך. הוא יחייך, יהיה שמחה בבית, יהיה אור בבית. אבל כשהוא נכנס הביתה, הוא רואה את אשתו עם קוקו בלוף כזה, לצד כזה. קוקו בלוף כזה לצד. הוא לא בתוך הבית שלה. גילי נקן שר פזור, לא? זה לא מדבר על דנה. ורק כשהם יוצאים עם מתלבשת, בומבה בומבי, טוטו קרה ליברל, השתלבה חבל על הזמן. למה אני אומר את זה? תכניסו אור לבית שלכם. תכניסו אור. לפני שלוש שנים שאלתי את הרב שלי שאלה. ומי שלא יודע, הרב שלי זה הרב רונן שאולוב. הוא שומע כל יום צרות, אני אומר לכם באופן אישי, אני הייתי איתו כמה פעמים, הייתי לו איזה יומיים שלושה ברציפות בכמה מקומות, אני לא יודע איך אתה חי, אני אומר לו. כל שנייה טלפון, הילד ההוא והזה ומחלה פה. איך אתה עובר את זה? איך אתה עובר את זה? איך אתה מצליח לעבור את זה? הוא אומר לי, יש לי כמה רגעים ביום שאני משמח את עצמי, ואם לא, לא יכולתי לעבור את זה לעולם. או שאני משמח אנשים אחרים. אומר רבי נחמן, אתה רוצה לשמוח? שמח אנשים אחרים. אתה בעצבות? יופי! קום מהעצבות שלך, אתה לא יכול לשמח את עצמך, אתה בדיכאון, דיקי, ביקי, ביקי, לך תשמח אנשים אחרים. ממילא, מזה שאתה תשמח אותם, יהיה לך טוב בלב, יהיה לך שמחה.
יהיה לך כיף. לשמח אנשים אחרים. לך תקנה לילד זה משהו, לך תקנה, תביא לו איזה משהו, לשמח אותו. אתה רוצה לראות איך אני אתך עוד אחד? לשמח את האישה. הנה, נפלו לה משקפיים מרוב ש... איזה רויאלטי כזה, איזה משהו. אה? כן, לא, אני לא מכוון את זה, עוד פעם, אני לא מכוון את זה לאף אחד. ותדעו לכם... ברור. אני אגיד לכם עוד איזה כמה דברים. כותב רבי נחמן בליקוטי מוהר"ן, שגם בן אדם ששומר תורה ומצוות, יש היכל שנכנס, שהקדוש ברוך הוא מעביר אותו, זה נקרא היכל התמורות. מה זה היכל התמורות? זה היכל שמבלבל לו את כל המחשבות, ועושה לו דברים מאוד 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 לא פשוטים, בראש ובשכל ובהבנה. ואם תשימו לב, אני לא יודע כמה אנשים בעזרת השם יהיו בקיאים בזה, אבל כל גדולי ישראל, בכל מקום שהם עברו, וכל מה שהם עברו, הם עברו דברים מאוד קשים, אבל הם הצליחו. איך הם הצליחו לעשות את זה? אומר רבי נחמן, בזמן שבן אדם עובר בהיכלות התמורה, להכניע את הקליפות שמסתובבות סביבו, חייב להגיע במקומות של שמחה. רק השמחה של הבן אדם, אני יודע שכל השיעור הזה זה מסתובב סביב הדבר הזה, אבל שתבינו שזה חלק עיקרי מהיום יום של הבן אדם היהודי, של האישה היהודיה, של האיש היהודי, ואין לי פשוט דרך לבוא ולהעביר לכם את זה, אלא אם כן זה רק יהיה בדבר הזה. אני רוצה ככה באמת לתת לכם איזה עצה, וטוב שבאת, איזה עצה שיקחו את זה איתכם. אני לא מדבר עכשיו על אנשים הקרובים, בעל, אישה, אני מדבר, אם יש אנשים שמורידים אתכם לדיכאון, לחרדות, לחושך, למקומות לא טובים, בשיחה שלכם איתם, במקומות שלכם איתם, פשוט התרחקו מהם. פשוט, אני אומר לכם את זה ככה, בשיא הפשיטות, פשוט תעזבו אותם. לא שווה לשבת ליד גבר, אישה, חבר, חברה, שמורידים אותך למקומות חשוכים. כל שיחה שלכם איתם, זה ועליה וסחלה, ווואי וואי וואי, לזה, אל תשאל מה קרה לי היום, ואל תשאל, כל שיחה שלכם איתם זה חושך. לא. אם זה מה שמוביל אתכם למקומות לא טובים, אל תהיו בחברתם. ואם אתם חייבים להיות, אז זה טלפון פעם ב... לשאול מה קורה, מה העניינים, לצאת ידי חובה, קצר וקולע. לא כיף להיות ליד בן אדם שהוא בדיקי. כל הזמן הפרצוף שלו עמה. לא כיף. תהיה מהאנשים האלה שכשאיך שאתה בא, איזה יופי שבאת. תהיה מהאנשים האלה שאתה רוצה ללכת, כולם אומרים, לא, אל תלך, תישאר. תמיד תראה פנים צוחקות. אני מכיר את בן אדם אחד כזה באופן אישי, שכל מקום שהוא מגיע, הוא רק נכנס, כולם מחייכים. הוא רק הולך, כולם נהיים עצובים. אל תהיה מהבן אדם הזה שנכנס עכשיו, הוא אומר, עוד פעם הוא הגיע זה. למה הזמנת אותו? למה עשית את זה? תהיו מהאנשים האלה שתמיד מחייכים. לא טוב לך, מהו השם שהיא מולך שלא טוב לך? תחייך לו. עובר עכשיו ליד איזה אחד השכנים. תחייך לו בבוקר. אתה יודע איזה מצווה עשית רק שחייכת לו? בוקר טוב, מה שלומכם? הכל בסדר? איך היה שבת? הכל בסדר? מה השכן השם? מה השכנה השמה שרע לך? למה הוא צריך לראות את הפרצוף שלך במצב כזה? במיוחד בימים כאלה. במיוחד במצב כזה. במיוחד במקומות האלה שאפשר היום. שלום וברכה. לא, אתה לא מפריע, בדיוק. במיוחד בימים האלה שעם ישראל עובר, ואנחנו עוברים ימים לא פשוטים, בכלל, בכלל, בכלל. אני שאלתי איזה אברך אחד לא מזמן, שאני יודע שהוא לקח את המצב הזה של השביעי, עד אף על פי שהוא אברך ולומד תורה. שאלתי, אמרתי לו, תגיד לי, מה אשתך והילדים אשמים? שכל מה שקורה היום בעזה ובמקומות האלה, אף על פי שזה כואב לנו, זה רחוק מאיתנו. מה הילד שלך, בן 6, בן 7, שלא מבין כלום מהחיים שלו? מה הוא השם? תשמח אותו.
אל תראה לו פנים עצובות של אבא, זה מה שהוא יזכור ממך. תשמח את הילדים. מה הילדים אשמים שזה מה שקורה? הם לא אשמים, מה אשתך אשמה? יותר טוב, מה בעלך אשם? שזה מה שקורה. תמיד תחשבו בבית שלכם אחד, אתם יכולים לבוא ולשמח את את המשפחה הקרובה, אין את המשפחה המורחבת. לפני כמה ימים הייתי בחולון, לא על אף אחד מעם ישראל, באיזה שיבה. נתתי בסוף השיעור ככה איזה נגיעה על פורים וזה, ואז מישהי אמרה לי שמה, אתה יודע הרב, בעלי זה הבן אדם הכי עצוב בעולם. אתם יודעים איזה כואב היה לי לשמוע את זה? ובעלה יושב על ידי, כאילו פה, בשיעור. והוא אומר, כן, כן, זה נכון. כן, זה ממש נכון. אמרתי לעצמי, איך יכול להיות שאישה הבינה את זה כל כך הרבה שנים שביחד איתו, שהוא הבן אדם הכי עצוב שיש בעולם. אחרי השיעור שאלתי אותם, תגידו לי, ואיך הפרנסה? לא משהו, ואיך זה? לא משהו, ואיך הבנו לבנה שלכם? מה אני אגיד לך, יהיה טוב. לא זה, תבינו מה היא אומרת לי באמצע השיעור, בסוף השיעור כך כאב לי, אז הלכתי אליה. שאלתי, תגידי, איך ככה וככה ופה ושם וזה? היא אומרת לי, המצב על הפנים, שיש עצבות, ויש חוסרים מאוד גדולים בחיים של הבן אדם, ושאין שמחה ושאין ססון ושאין עיקר, אז אתה לא יכול להגיע לאף מקום ולאף מעלה אחרת, כי זה לא כיף. אתה לא במקומות האלה, שלום כבוד הרב, אני עוד איזה כמה דקות אני מסיים. שאתה לא במקומות האלה. בגלל זה אני אומר, וככה גם חכמנו אומרים, שבן אדם משמח את אשתו, שבן אדם משמח, בעל משמח את אשתו, הוא יהיה עשיר. למה? למה? כי האיש... לא צריך לשמח לגבר? מה, מה? בני. לא צריך לשמח? תכף נעבור גם לגבר. בני, עכשיו יצא. עכשיו יצא. יצא עכשיו, איתן. תן לי לעשות רגע, רגע, הקדמה קצרה. תן לי רגע הקדמה, זה הכנה לפולה. אני תמיד נותן הכנות, אני אף פעם לא בא ישר בדו. יש מצווה בתורה, לשמח את האישה. אומרים חז"ל, מתי? בשלושת הרגלים. שצריך לבוא ולקנות לה המתנות וכולי. סליחה? לא, לא, הן צריכות. הן לא צריכות את הכסף שלך, הן צריכות את תשומת לב שלך. זה שונה. הכרטיס השונה. יש לנו את שלנו, אל תהיה. הדבר הזה שחז"ל גילו לנו שבן אדם שמשמח את אשתו הוא יהיה עשיר בזכות זה. למה? כי האישה היא משולה לשכינה בבית, ושאתה משמח את האישה אז השכינה שמחה וכו'. לא כל אישה, כן? לא כל אישה, סתם. זה סתם היה. עכשיו, גבר מצווה לשמח את אשתו. גם בגמרא כתוב וגם הרמב״ם כותב שהאישה גם צריכה לשמח את הבעל. עכשיו, שזה קורה, זה הגמילות חסדים הכי גדולה שיכול להיות אי פעם בכל העולם, שאישה משמחת את הבעל. למה? אם תשימו לב באשת חיל, שככה שם כתוב, ושכל אישה אוהבת שאומרים לה את זה, פעם אחת אישה תסתכל על המילים שכתובות שם, אחת המילים שכתובות שם זה בטח בלב בעלה, ושלל לא יחסר. רגע, אבל לפני זה אמרנו שצריך לשמח את האישה, ואז שלל לא יחסר. אז איך זה יכול להיות? רבה שלמה מלך אומר לנו לא. שהאישה נותנת לבעל ביטחון, זה בטח בלב בעלה, ושאלה לא יחסר. אבל שהאישה לא נותנת לגבר את מה שהוא באמת הוא צריך, שזה הדבר הכי חשוב בעולם, שזה הכבוד. גבר, הדבר הכי חשוב שהוא מחפש אי פעם בעולם, גלה לכם סוד, זה לא שהבית יהיה נקי ויהיה אוכל על הגז, הוא לא מחפש את זה. הוא מחפש כבוד, זה הדבר הכי טוב שמשמח אותו אי פעם. אתה הבעל הכי טוב, אתה נראה הכי טוב, אין גבר כמוך, אתה ככה ואתה ככה ואת משבחת אותו ואת מנפחת לו את האגו, זה הכי משמח אותו בעולם. איך אני יודע את זה? כי שאישה אומרת את הדברים האלה להפך, היא לוקחת לבעל את מה שיש בו אחר בו בעולם, זה הגבריות. אם האישה משמחת את הבעל ונותנת לו את מה שהוא צריך, לעולם לא יחסר לה כלום. ושלל לא יחסר. היא לא פה, היא באה מקלט. לא למחה. היא בממד, אשתך בממד. רבותיי, לסיום, כי כבוד הרב כבר פה הגיע, אני תמיד שואל את האנשים, וכאן את כולם אני שואל וגם את עצמי, מה יעזור לך שתהיה בעצבות? זה ישנה את המצב? לא.
אז תשמח. אם זה לא ישנה את המצב, זה שתהיה עצוב, אז זה לא יעזור, אז תשמח. ואם אתה לא מצליח לשמח את עצמך, תשמח אחרים, ככה כתוב בליקוטי מוהר"ן. אם אתה לא מצליח לשמח את עצמך, תשמח אחרים, ואז ממילא מזה אתה תהיה גם שמח. הדבר הזה של השמחה, רבותיי, אומר הרב החסיד המקובל מארי אשכנזי, גילה לתלמיד שלו שכל מה שהוא השיג אי פעם ברוח הקודש ובכל ההצגות שלו, זה בגלל שהוא היה שמח בכל המצוות שהוא עושה. אתה מברך? תשמח. קמת בבוקר כמו אביי, אתה מניח תפילין? תשמח. לא יודע אם מחר תצליח להניח בכלל. אתם שומרים שבת, שזה לא יהיה מי נגע לי בסירים, מי זה? היא שוטפת את הבית, כמו חמור אני עובדת בבית הזה, כמו חמור. כמו חמור. אם נקעת הבית לשבת, אומר... לא, השיר הזה מוקלט אבל, אתה יכול לראות שלוח את זה. שלוח את זה ביוטיוב אחרי זה, אין בעיה. יש נשים, וואלה, כולה בעצבים לשבת, למה? את כבר שומרת שבת, את כבר שומרת כבר. מילא לא היית שומרת, את כבר את עושה את זה? תעשה את זה בשמחה, למה? אומר הזוהר, כל המניות שבעולם באות לבן אדם שהוא רוצה לעשות מצוות. תשמח בזה. ברגע שאתה תשמח בזה, בעזרת השם, יהיה לך את הכי טוב שבעולם. משפחת שאולוף היקרים, ברוך הצדיק, אני מודה לך מאוד שזיכית אותי, אין בפעם השנייה, בעזרת השם, יהיו עוד פעמים. להתחזק בתורה ובמצוות וביום הקדוש הזה, שתמיד אנחנו נזכה ונזכה לבוא ולזכות אתכם בדברי תורה. גם בסמוכות הטובות שלכם, ברוך השם, שאני שמח שלהבדיל מהפעם האחרונה, הגעתי עכשיו למשתה הזה של פורים, שבאתם והשתבח שמו לעד שיש פה הרבה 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 אנשים, והשתבח שמו שאנחנו תמיד תמיד נשמח לבוא ולהיות פה, אין בבית הזה, עכשיו אנחנו כבר, אתה יודע, אנחנו פה ממש, השתבח שמו לעד, ושיהיה לכם תמיד ברכה, הצלחה לכם ולכל המשפחה ולמשפחת, אמן. שיהיה בעזרת השם זיווגים מגונים לכל מי שצריך, אין פה ואין בכל עם ישראל הקדוש, ושיהיה השיעור הזה להצלחת משפחת פוליטי ולהצלחת משפחת בן ישראל ולרפואת אלבן בן ויטל אלבי בן ויטל ולהבדיל להילו נשמת לאה בת ויקטוריה זכרונה לברכה ואהובה בת לאה זכרונה לברכה, רוח השם דניחן המגן עדן. קהל קדוש, תודה רבה לכם שהקשבתם ושימחתם אותי גם ביום הזה, וככה הבנו את זה בהשתבח שם הולד, גם בכל הקטע של הצחוקים וזה. ושיהיה לכם תמיד שמחה בבית הזה, ברכה, הצלחה, ששון ועיקר. אמן. השיעור הזה יהיה גם להצלחת כל החיילים שלנו. ולכל כוחות הביטחון ולהשבת כל החטופים בעזרת השם, ושיהיה לכם תמיד ברכה, הצלחה, יאללה, הם יחזרו, הם יחזרו בעזרת השם, מי שצריך בעזרת השם הוא יחזור, ושהשם ישלח לכם תמיד רפואה שלמה ובריאות איתנה, והכי חשוב, להיות בשמחה. רבי חנן בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך חרבן התורה מצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.